טוב, אז מה קורה חברים? כאן הראל בעוד סרטון מיינקראפט, והיום אנחנו עומדים להתחיל סדרת סורווייבל. אז כפי שאתם רואים כבר השגתי לי כלים מסטון, חסכתי ממכם את זה, אז בואו נתחיל לשרוד. ויש לי גם אוכל. עוד שנייה נפלתי לשם. מה אני אגיד? אנחנו עומדים ללכת לחקור אותו עוד מעט, את הרבין הזה. בוא נראה מה יש פה. טוב, לא נחקור אותו. נראה יותר מדי מפריד. לא נכנסים לשם. טוב, אולי עוד מעט ניכנס, אבל עכשיו לא. אני אגיד לכם מה אני מחפש. אני מחפש אפילו איזה מערה קטנה כזאת בלי מפלט. הנה יש פה קול. אולי אנחנו בוא טוב, כזאת מערה נראה לי הכי טוב. וואו, יש פה קצת איירון? לא, אין פה איירון. אולי פה? אני רוצה לחפש איירון בשביל להתחיל להכין כלים. ואיירון? יש שם קריפר. אנחנו לא נכנסנו למערה הזאת. טוב, זה מאכזב. אני נראה לי בוא נמצא לנו מטרה. אנחנו צריכים לחפש וילג', זה הדבר הכי טוב. זה גם מביא לך איירון, כי אתה הורג את האיירון גולם. אומייגוד, איזה רבין מטורף. זה חתיכת רבין. טוב, בוא נראה מה יש פה. יש פה, לא, יש פה קריפר בחוץ ואני לא יודע איך הוא יצא. הוא רואה אותי? שהוא לא, אולי הוא לא יראה אותי. טוב, משעמם לי, אני הולך מה זה, גם אנדרמן? לא נהרוג את האנדרמן. בוא נהרוג את האנדרמן. יש פה כל כך הרבה דרך. יודעים מה, בואו נעשה את זה. כבר פיצוץ. כנראה אנחנו נצטרך בלוקים לבנייה, אז זה מה שיעזור לנו. מה זה? סוס? אוקיי, יאללה, בואי יש וילג', אומייגאד, עם בלקסטון. אתם ראיתם איזה וילג' אומייגאד, אומייגאד. חברים, יש פה שתי... מה זה הדבר הנדיר הזה? הנה, בניין של פילג'רים. מה? אני רואה פה גם שתי בלקסטונים, שזה הדבר הכי נדיר. הנה, אתם רואים מן אחד. והנה עוד אחד, אפשר למצוא פה דיימונדס. הלוואי. לא. טוב, לא נורא. לפחות יש פה איירון. את הלחם אני לא אקח.
טוב, בוא נלך לבלקסטון השני. אם יש פה שלוש בלקסטונים, אני משתגע. אני מפחד להתקרב לשם, לבניין של הפילג'רים, למה? אין עליי ארמור בכלל. אני מקווה פה שיש בתיבה הזאת לפחות דיימונד. לא, אבל רק אמרתי ארמור. וואו. טוב, אז יש לנו גם אחרי קצת כלים מאיירון. מה זה? אנחנו עומדים לשמור על הכלים מהאירון האלה? למה? לא נראה לי שאנחנו כאלה צריכים להתנס כרגע, אבל אנחנו עומדים לשמור עליהם. בואו נהרוג את האירון גולם גם. אבל הבלקסטון הזה ממש עובר. מה זה? מה זה? זה מלאים כמו. ותקשיבו, אף פעם לא קרה לי מקרה כזה של גם פילג'רים גם, וגם וילג' ממש קרוב לזה. אני מתחיל לראות אותם כבר מזדמנים. די, נו, שתי וילג' ממש קרוב. הנה פה זה וילג' אחד והנה עוד וילג' נראה לי. בוא נבדוק. אני יודע שלילה עכשיו, אני הולך לישון. נראה איזה יופי על ההשכלה. זה פילג'רים עוד ש... זה וילג'רים של סוואנה. טוב, הווילג' הזה יותר עני. אין פה כלום. איך? מה זה הרבה מספיק טוב? ניקח את ה... מה חסר לנו? נראה לי יש לי מה חסר לנו. לא, אין לנו מה. יש פה איזה עוד משהו מעניין? לא. עושה סיכויים. או, אני נחפש לי סיכויים. אני מחפש דברים טובים. תביא לדברים בגלום. הנה, תראו כמה קרוב הבניין של הפילג'רים. או הנה, לווילג'. ולא נראה לי שזה שתי וילג'ים. או שזה כן? מה עושה גרע אותי זה? טוב, בואו נתקרב בזהירות לאיירון גולם. איירון גולם. בואי נע. למה הוא לא בא? אוי שיט. לא להרביץ ככה לאיירון גולם. צריך לרשום לעצמי. אני מניח שאנחנו נצטרך לצאת מהגג. רעיד או שזה רק אני? לא התחיל רעיד.
טוב, נראה לי יש לי רעיון. חכו. טוב, תשמעו לרעיון שלי. אתם רואים את הפילג'רים? אני צריך שהאיירון גולם ירוץ עליהם. הנה, כן, זה הזמן שאני אברח. ואנחנו עומדים לברוח מהווילג' הזה. היה נעים. לא. אני סתם שקר. לא היה נעים בכלל. ועכשיו לברוח. ביי וילג'. וואו. זה היה מוזר. בטירוף מוזר. טוב, לפחות זה חסך לנו את הרעיון של האיירון. טוב, אז בינתיים כשאנחנו הולכים לנו ללא יודע לאן, תעשו סאב ולייק לערוץ. בבקשה חברים, אני ממש מתאמץ. תעשו סאב. טוב, בוא נמשיך בסרטון. מה זה אמור להיות? מה יש פה, ים? הוא המשך של ביום? התחלה של ביום חדש? סליחה על הרעש. זאת סבתא שלי. רגע, חכו רגע. חכו רגע, אני מסדר פה שנייה משהו. אז בינתיים שאני מסדר פה משהו, חכו רגע. טוב חברים, הנה חזרתי. אז הסרטון של... אז אני נאלץ לסגור עכשיו את הסרטון, אפילו שהיה ממש מכיף. אז אם אתם רוצים שאני אמשיך את הסדרה הזאת לעוד פרקים, תעשו סאב ולייק. אז יאללה, ביי.